שלום, עכשיו אנחנו שומעים יש לך נביא? היי, יש לך נביא? מה? לא, אין לי ענבים, פה זה חנות לימונדה, תחזור מחר. אוקיי, תודה. יש לך ענבים? ונפגשנו אתמול, אמרתי לך שאין לי ענבים. אוקיי, תודה. הלך, לי יום למחר. יש לך ענבים? אמרתי לך כבר, אין לי. אוקיי, תודה. הלך. יש לך ענבים? אני אדביק אותך ואתה תחזור עוד פעם ותשאל אותי אם יש לך ענבים. אוקיי, תודה. יש לך דבק? דבק. מה זאת אומרת דבק? יש לי עוד שאלה אחת. יש לך ענבים? בוא נלך שנלך לקנות ענבים פשוט. ביפ. הנה, קח ענבים. לא טעים לי. אתה חושב שאולי יש שמה לימונדה? נתראות. זה היה, יש לך ענבים? תודה רבה שהייתם איתנו.